אנחנו ללמוד פרק של שומר אמונים. היום ו' בניסן, הילולת הרב אהרון רטה, זכותו תגן עלינו. אז זכות גדולה מאוד ללמוד ביום האזכרה שלו, שבעזרת השם אנחנו נזכה לקבל טיפה מחוכמתו והבנתו בתורה הקדושה, ונזכה שזכותו תגן עלינו ונזכה לראות אותו בקרוב בתחיית המתים. אני רוצה להמשיך במה שאמרנו בפרק הקודם. טיפרנו על עניין של הסתרה בתוך הסתרה. בואו נראה מה הוא כותב פה. הקדוש ברוך הוא אמר בתורתו הקדושה בספר דברים פרק ל"א, הסתרתי פניי מהם והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות. הקדוש ברוך הוא מדבר פה, הרב אהרון רטה, על איך הקדוש ברוך הוא מדבר בתורה על עניין של ההסתרה של עצמו. ואחר כך כתיב, ואמר ביום ההוא, הלא על כי אין אלוהי בקרבי מצאוני הרעות האלה, שברגע שיש הסתרה כל הרעות מגיעות. כמו שלדעתי הזכרנו פעם קודמת על מדרש שנעלם על הזוהר בדף קט"ו עמוד א' על פרשת וירא, איך הקדוש ברוך הוא לא צריך להזיק לבן אדם בפועל, רק הוא מסיר את השגחתו ממנו, מסיר את השכינה ממנו, ואז מגיעות הצרות. לכן אנחנו רואים שההסתרה של הקדוש ברוך הוא זה מקום של הנזק. בואו נראה מה ממשיך לכתוב פה. וכתיב אחר כך, ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא על כל הרע אשר עשה. וההסתרה הזאת בעצם, כמו שאמרנו, הנה זה עוד פסוק של אסתר. עכשיו יש פה הסתרה כפולה, שזה נוגע טיפה למה שדיברנו פעם הקודמת. מקודם כתיב הסתרה אחת, בשביל שאמרו אין אלוהי בקרבי, על ידי זה נעשה הסתרה בכפליים. אחד, הסתרת פנים, ושנית, הסתרת אמונה. אז קודם כל יש הסתרת פנים על פי המעשים, ואז על פי הדיבור, על פי חוסר אמונה, חוסר נאמנות לקדוש ברוך הוא, מסתיר בצורה יותר עמוקה. לכן כתיב אנוכי אסתיר פניי ביום ההוא דייקה, זה בדווקא אסתיר בכפילות, שהוא הסתרת אמונה רומז במילת אנוכי. הקדוש ברוך הוא כביכול הסתיר פניו הקדושים מאיתנו בהסתר, תוך הסתר כביכול. אז אמרנו פעם קודמת, הסתרה הראשונה זה שיודעים שהמלך מסתתר, לא רואים אותו. שמסתתר כפול, הסתרה בתוך הסתרה, זה לא רק אנחנו יודעים איפה, אנחנו יודעים שהוא מסתתר אבל הוא לא נמצא בעין, אנחנו בכלל לא יודעים שהוא מסתתר. וזה הסתרה הרבה יותר עמוקה וקשה. הוא אומר פה הרב, שההסתרה השנייה נגרמת מחוסר אמונה. איפה אלוהי בקרבי? אין אלוהי בקרבי. אנחנו לא... היום בעוונותינו יש הרבה דעות כאלה של לא רואים את השם. אומרים, יש הרבה תיאוריות היום. וזה גורם הסתרה שבתוך הסתרה, וזה דבר מאוד מאוד קשה. הוא ממשיך וכותב פה דבר מאוד יפה. הוא אומר, אבל זה לא רק בהבנה תלוי, רק שיראה לשבר המנהלין לפרזלה ולשבר המסכין. אז אומר פה הרב על עניין של איך מתקנים את זה. אז זה לא רק בהבנה, אלא צריך באמת להתעמק. מה הוא אומר פה? מפני שהקדוש ברוך הוא ניחלה בכך שבניו ישברו המנהלים לפרזלה ויחפשו אותו. נוח הקדוש ברוך הוא שעם ישראל ישבור את אותם שרשראות שעוסקות את ההסתרה, ויחפשו אותו. ינסו לחפש איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. קודם כל לראות את הקדוש ברוך הוא בקיומו, ואז לחפש את המקומות שהוא נמצא בהם. והוא אומר פה משל מאוד יפה, כמו אב שמסתיר עצור מבנו הקטן, על הכוונה שבנו יחפשנו. אבא מתחבא כדי שהבן שלו יחפש אותו. ובין כך צועק ובוכה ומחפש עד שמוצא אביו. הבן שרוצה את אבא שלו מחפש וצועק ובוכה עד שהוא מוצא אותו. אז אביו מחבקו ונשקו בנשיקין כידוע, ואז האבא כל כך שמח שהבן מצא אותו, ושמח ומחבק אותו ונשק אותו. ככה, כמובן זה משל גשמי, אבל זה אותו רעיון, הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה שנמצא אותו, כל כך יש לו חשק במציאה שלנו בו. כך צריכים ישראל הקדושים לחפש אותו יתברך בחיפוש אחר חיפוש, לחפש בתוך החיפוש, חיפוש עמוק, קודם כל להבין את המציאות של הבורא, להבין בעצם את הקיום שלו, ואז לחפש איפה הוא נמצא, להתבונן. הוא נמצא בכל מקום, רק צריך להתבונן. אבל קודם כל צריך להבין בהבנה שיש בורא לעולם, וזה היום לא כזה נפוץ לצערנו.
אז צריך בעזרת השם סייעתא דשמיא לנסות להבין. גם כי הקדוש ברוך הוא מסתתר מאיתנו בתכלית ההסתרה, לפעמים הוא מסתתר בצורה מאוד מאוד מדויקת, בצורת המקרה. למרות שמקרה זה רק מהשם או השם רקם, הקדוש ברוך הוא מסתתר במקומות כאלה גם. אבל תכלית ההסתרה, איזה משפט, אבל תכלית ההסתרה של הקדוש ברוך הוא בשביל לחפשו יתברך דייקה, הוא רק בשביל למצוא אותו, רק בשביל שנחפש ונתאמץ בשבילו. וזה כוונת השם בהסתרה, ובזה נתעלה יקרא את הקודשא בריך הוא לעילה ולעילה. בזה הוא מתעלה בזה שאנחנו מחפשים ומוצאים אותו. כי הוא רוצה שאנחנו נרצה אותו, הוא תמיד רוצה אותנו, כמו שאבא תמיד רוצה את הבן שלו. אבל אנחנו רואים הרבה פעמים שהבן לא תמיד רוצה את האבא בעוונותינו. אז בעזרת השם אנחנו נזכה להעמיק בחיפושים שלנו, להעמיק במציאה שלנו בו וההתבוננות בו, ונזכה לראות קרבת אלוהים לי טוב ובשורות טובות בעזרת השם.